dreht mir sich ein Teike von Miad Mamosch, wird ein Mamscher sein, Praven Simchas Besa Schrebel, ein Besa Migdash Aschlische, Migdash Adne Kenen und Jodecho, Binorenu, Biskinenu, Bubanenu, Bimnisenu, was Haru, Imanan, Schmaie, mit Melo Tussel, Dossuf, Kehere, Fein, Teike von Miad Mamosch. Du bist im Gebet der Scheibe, שעבר איך הקודש. בדרך אגב אומר רב בו שנשייך לכל יהודי, מה אם פה, מה, מה, איך הקודש, אלא דווקא שרואה מה יהיה לא עושים לרואה. איך הקודש הפשט שמגל לנו את אותו יהיה, קיצר, איך הקודש בלי המון המון דרגות, אז יש, כל יהודי שייך לזה. אומרים את זה בירות שם, לפני כניסת התויר, לפני, באבן סויה, ברכשמי. כמה אומרים בתפילה, ריח קודש חתול עתיק חממני, נו. כל אחד אומר את זה. זאת אומרת, יש, במידה מסוימת, שייך. הוא אומר ככה, שימו את זה שעבר מריח הקודש. מה זה ריח הקודש? ריח הקודש, לראות את האמת. גיל הלכוס. כל מצווה הוא ממשיך את הלכוס, וכל הגולה תלו במסעני ועד הסעני. אז הוא מוסיף, כי בפרט כזה מצווה, שעניונה היא ריח הקודש, מה זה ריח הקודש? גילוי אלוקוס, אז ודאי שזה ממשיך את הגאולה. זאת אומרת ככה, במילים פשוטות, לסמוך בסמוך בעשה שיילה, זה מקרב את הגאולה. כל מי זה מקרב את הגאולה, אבל פה יש משהו מיוחד. בגלל שיש פה שייכלס מיוחדת לגילויים של עושר לוואי. שם ריח הקודש. ומזה מיוון עד כמה צריך להשתדל אל ההרבויז בסמך ובאס השייב בזמן הגולס. מכיוון שעל ידי זה ממהר הם עוד יוסר את הגילוי מנרוס ולוואי.